חוזר לכינרת, אין מה לעשות, לפני שהיא תיגמר לנו, החורף ייכנס ולא יהיה מה לג'רג'ר. אז שוב חוזר לדייק בכינרת, לסשן אולטרה לייט. איזה יופי, איזה יופי, שיהיה לנו בהצלחה. מי שלא רשום לערוץ, שירשם לערוץ, יהיה שמח. בא לך, אמרתי אני מוציא את הציקדה. טוב, יש ספתח. איזה יופי. איזה יופי. יש לנו ספתח, עם הביבי בנית. תראו על מה. אופה. לא, ציקד הצהובה. ושים לב עוד הפעם פה. וואי, משהו טוב, בורח אל הסלע. איי, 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 איי. עם הציקדה ועם השוק לידר. משהו חזק, אחי, ישר לתוך הסלע לקח. איזה בסה. הופה, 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 הופה. מה העניינים? יפה, ברח לה מהפה. אופ. מה זה, ציקדה? כן. הטופים עוד לא התחיל, לבינתיים הציקדה סבבה.
לא, לא, קטן. קטן, הוא פשוט הביל אותי. הסתכלתי על הפופר שלך, הייתי שקוע בו, הוא הביל אותי. קטנות אחי, רק קטנות. ארוכת ראש. החלפתי ציקדה מהצהובה או הלבנה, החלפתי לי ירוק. ידק שני או שלישי. ביי ביי. עובדת הציקה, רק החלפתי אותה. הצבע הקודם לא עזר.